במשחק הזה. אז אנחנו יוצאים לדרך כאן, משחק השלמה מהמחזור החמישי בליגת ווינר סל, כדור ראשון באוויר יהיה אצל ווייטהד. זאת הסיבה היחידה, לא שווייטהד ואולקינס לא יכולים לקחת. מה זה? זה ווייטהד, וווייטהד לוהט בוער. 8 נקודות. גליל עליון אמורה הייתה לשחק שם. איתן בורג עולה לראשונה, מרקוס קאר מרחוק פעם נוספת, מרקוס קאר! עם אמי לינץ', חוצה לסטון, עוד מסירה לסנדי כהן, פנוי לגמרי, וקולה. המהלך התחיל בבורג. טוב, אז זה בורח לאולקינס. ותל את הפסק זמן. ועכשיו גם הולך לאיבוד. בורדיון, יש לו את בורג מאחוריו, והוא ראה אותו כל הדרך, ובורג חזק הולך לסל עם 2 נקודות נוספות. עד כל לפחות. קינג, פתיחת יד של סטון, והנה עוד איבוד כדור של נס ציונה. סנדי כהן עם הספסוף נותן את זה לבורג, בורדיון איתו מצד שמאל, בורדיון כדי לסיים את זה עם 3 במעבר. הרצלי המובילה. שוב, נחזור, פחות מוליך כדור. ינסי שם מציל את הכדור הזה. הוא צריך לשום אסיסט לעצמו. עוד עבירה אחת לתת, עשה עכשיו את הפאול. עשה את הפאול והכדור יוצא החוצה, במקום זה מקרים בורג. מיינצי, יש לו עוד 6 שניות לאיתן בורג, צריך לעשות את זה לבד, בורג עם 3 בפנים של מיינצי. איזה ביטחון. פה אנחנו עוד את 3 על מי. אז ריצת 8-0 של הרצליה, והתגובה היא ריצת 7-0 של נס ציונה, וזה פוזיישן אחד בין הקבוצות. איתן בורג לסנדי כהן, לוקח עוד אחת, סנדי כהן לא נגע אפילו ברשת. בורג. בורגיון. שם מהירה, וואה, וואה. פרדי בורדיון. בוא נראה אם יש לה את הכוחות לשנות פה את התמונה. אולי דרך האיש הזה, אולקינס, מוסיף עוד 2, יש לו 6. זיהוי, אתה יודע, מומנטום קטן אצל נס ציונה. אולקינס, תוקף את לינץ' עם הספסוב, מקפיץ אותו פעמיים באוויר. יפה מאוד. קר, לא מצליח לייצר אותו מצב שריקה. סנדי כהן על קו הבסיס, נתקע שם, בורדיון בסוף שעון! פרדי בורדיון! הנה ווייטהד, פתח מצוין ווייטהד, אבל נרגע, הוא רק על 14 נקודות. אולי עכשיו יחזור? יחזור! שלושה חמישית לידי הווייטהד. לך לקינג, סגב, נותנים את מיינצי בתוך הצבע, קינג ייקח את זה מרחוק! והכל נכנס עכשיו בשני הצדדים. 6 מ-9 מחוץ לקשת לווייטהד. עוסק בשליטה, רגוע מאוד. סנדי כהן מנסה להחזיר בצד השני. סנדי כהן משווה את שיא העונה שלו עם 17 נקודות. רוצים להחזיר לווייטהד. מה עושה ווייטהד פה? שוב מנסה שלשה על השחקן, איזיה ווייטהד עם 7 שלשות כבר הערב. ריבאונד אין, זהו בורדיון. עכשיו בורג עם כהן מצד אחד, סטון בצד השני, בורג לוקח את זה לבד, בורג לטבעת, צל ועבירה! זו הסיבה שהכניסו את איתן בורג! הולך לקו. היי, זה סל ענק, זה סל ענק. כל הזמן, שמאלה, זה אחד, והזמן הולך ועוזל עבור הקבוצה בכתום. ווייטהד, מחפש את בן משה, יוצא חופשי לשלשה, טוב בן משה, שלשה רביעית, ללא החטאה, והמשחק הזה מסתיים. נרצליה חוזרת לנצח, גומלת לנס ציונה על ההפסד בסיבוב הראשון באולם היובל, 92-84.